Yo. אין חיים בלי מים, בלי עצב אין שמחה. אז לא תרגיש כאב אם לא הרגשת אהבה. איך תגיד למישהו שחווה רק אכזבה? אל תפסיק, אל תוותר, יש לך עוד תקווה? לא, אין מצב לזה, תבינו בספק. כי מה שהוא קיבל זה מה יש, הוא מסתפק. ומגיל קטן תמיד הכתיבו לו את הזמן. הוא אכל לבד בחדר, הם על השולחן. היה חסר שהוא יבוא בטענה. אבא ייכנס לחדר עם החגורה, תוריד את המכנסיים, גם את החולצה מחגורה, ולמקל, ואז לכל מה שהיה הוא לא בכה. כי אין מי ששומע, עדיף לו לא להתנגד, את זה הוא כבר יודע. אבא בוא פוגע, ואמא לא יודעת, היא לא שם, היא לא רואה, ושאישם היא לא שומעת. נשאר לו רק להתפלל אל השמיים. אמרו לו אוף גוזל, אבל שברו לו את הכנפיים. בכל לילה דמעות זולגות מהעיניים. אז איך יא אוף גוזל אם שברו לו את הכנפיים? בכיתה היו כללות ומכות אין סוף בהפסקות. יושב בחוץ עם החבר'ה עד שעות מאוחרות, עושים שטויות, רק לא לחזור הביתה לצרות. חדשות טובות, הוא קיבל עם צו ראשון. חלם להיות קרבי, להיות רחוק, בבסיס לישון. לא אכפת משבתות או חופשים, המשפחה האמיתית היו החברים. לאלוהים כל לילה הוא נשבע לא לעשות את מה שאבא לא עשה. ועם החברה תמיד הרע רק אהבה, למרות הקשר החזק את הסוד עדיין לא גילה. באותה תקופה הוא התפקס והתחזק, פיתח עצמאות מההורים הוא התנתק. חלם על אושר, חלם לחצות את השמיים. אז היום הגוזל הזה פורס כנפיים. הפך לנשר, הילד הוא לא ילד יותר, הילד נהפך לגבר. רק עם אמא הוא נשאר בקשר, היא נפרדה מבעלה מזמן, הוא נהיה לה מסוכן. הסוד עדיין לא יצא לאור 20 שנה, עדיין אין לו אומץ לשבור את הדממה. אבל יודע שהיה חוסך כאב אם היה חושף את אבא ושופך את הלב. הפצעים נשארו, הם לעולם לא ייעלמו. הוא לא סלח ולא שכח את הדברים שנעשו. אם מישהו היה יודע, היו פחות דמעות. אם מישהו היה שומע, היו פחות מכות. ועוד קשה לו בלילות, למרות שזה היה מזמן. עדיין הוא מרגיש בין הפטיש של הסדן. אבל היום יש לו 3 גוזלים, בית חם, ולכל אחד מהם הוא נותן את העולם. פעמים אנחנו שומעים את אותו סיפור שחוזר וחוזר על עצמו. אז לכל הילדים בעולם, אל תיתנו לזה לקרות לכם, כי זה לא בא מאהבה. תפרסו את הכנפיים, תשברו את הדממה.